מסתובב בעיר הישנה ורעש בא מכל פינה. אני מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. לא מביט סביב, לא מקשיב, איש חולם אני, וכך היה תמיד. אבל מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. השלטים מעל החנויות משקיפים על הרחובות, בתוך ליבי יש צעקה והיא גדולה. הראו לי את שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאימה שעושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שיר למעלות אשא עיניי. ואז פתאום אחד השודדים מסתכל אל מתחת למיטה והוא רואה ארגז עץ, והוא מושיט את היד לאותו ארגז העץ, ובאותו רגע העשיר קופץ קדימה, מזנק קדימה, והם שוחטים אותו, והוא נופל על הרצפה מתבוסס בדמו, ואומרים השודדים אחד לשני, הנה, מצאנו את האוצר האמיתי של אותו אדם, האוצר היחיד בכל הבית הזה, שהוא היה מוכן למות למען. הם פותחים את הארגז, ובתוך הארגז הם מוצאים שקית קטנה עם אדמה.
הופכים את זה, מחפשים בפנים אולי יש אבנים יקרות, לא מוצאים שום דבר, וזורקים את זה על הרצפה ומסתלקים להם מהבית. והנשמה שידעה בוודאי שמדובר באדמת קודש, אדמת ארץ ישראל, אותו עשיר, האוצר האמיתי שלו, היה אדמת ארץ ישראל. הוא ידע שהוא חי בגולה ואולי לא יגיע לעולם לארץ ישראל, אבל הוא ידע גם שביום שבו הוא ימות, בתוך קברו, ישפכו מעט מאדמתה הקדושה של ארץ ישראל. הילדים הקטנים והמסכנים אינם יודעים עדיין מאוד. הפעוטות שאינם מסוגלים לתפוס כחרב דמוקלס כליאה מעל פרשיהם התמימים, חשים אולי מבלי משים את הסכנה הגדולה מרחפת מעליהם, והם מתרפקים בחוזקה בשתי ידיהם הקטנות על צוואריהם הדקים והמקובצים של אבותיהם ואמותיהם. בן אדם, צא לרחוב, התבונן וספוג לתוכך את האימה של הגוזלים הקטנים המוכנים לשחיטה, והתחזק, אל תבכה ואל יפול לבבך, כדי שתוכל אחר כך ביישוב דעת ובאופן מסודר לתאר מן המקצת ממה שהתחולל בגטו בימים הראשונים של ספטמבר שנת 1942. האימהות מתרוצצות ברחובות, רגל אחת נעולה, שנייה יחפה, הראש מחציתו מסורקת ומחציתו פרועה, המטפחת מקצתה תלויה על הכתפיים ומקצתה נגררת על האדמה. הילדים עדיין אצלן, הן יכולות עוד לאמץ אותם בחוזקה אל חזותיהן הצמוקים, הן יכולות עוד לנשק את עיניהם הבהירות. אולם מה יהיה מחר? אחר כך, בעוד שעה. אומרים, כבר היום ייקחו את הילדים מהוריהם. אומרים, כבר ביום ב' ישלחו את הילדים. ישלחו אותם? לאן? כבר ביום ב' ישלחו. היום ייקחו אותם. אולם בינתיים, ברגע זה, כל ילד נמצא עוד אצל אמו. היא יכולה עוד להעניק לילד את הכל, מכל טוב ומצוי בידה. את פת הלחם האחרונה, את היקר והטוב ביותר השוכן בליבה. הילד אינו חייב היום להמתין שעות ולבכות. עד שאבא או אמא יחשבו שאפשר לתת עבור פרוסה מתוך 25 דקו לחם. היום נשאל הילד, אולי אתה רוצה נשמתי כבר עכשיו פרוסת לחם? ופרוסת הלחם שהילד מקבל אינה כתמיד יבשה ותפעה. היא נמרחת במרגרינה, אם רק נותר איזשהו קורט ממנה. מציעים לו סוכר אם עוד נשאר. הגטו חי היום בלי חשבון. כבר לא שוקלים ולא מודדים, כבר לא מחביאים את הסוכר ואת המרגרינה כדי שיספיקו לכל 10 הימים. עד החלוקה הקרובה. היום אין חיים בגטו מתוך מחשבה לעתיד. היום חיים חיי רגע, וכרגע כל אם מחזיקה את ילדה עוד אצלה. האם לא הייתה מעניקה לו את ליבה, את נשמתה? והילדים, מה יודעים הילדים? הם יצורים תמימים, ואם למישהו מהם יש קצת יותר תובנה ותבונה, הוא שואל, אמא, מדוע נותנת לי היום כל כך הרבה אוכל? האם אני חולה? חונה הוברמן נולד ב-1939, היה בן 3 במותו, אביו יעקב. אביו היה יעקב, נהרג בחלמנו ב-1942, מי שנתן את העדות היה דודו. תישן, ילד תישן, אתה עוד קטן, עטוף ומוגן באהבתנו. יגיע זמן אחר, תגדל ותתבגר, תזכור שילדותך היא לא לנצח. עושים מנסים וצומח פרח. תשמע ילד תשמע איך בדממה שיר נשמה נולד מתוכנו. תיקח מה שתיקח, הרבה מזה תשכח, תזכור שילדותך היא לא לנצח. עושים מנסים וצומח פרח. כך אגדל איתך, כך אשאל אותך תמיד לאן ואיפה היית, ותמיד אתה, ותמיד אותה צביטה בלב למראה של ילד.
קסם על פניך לך מלאך שצועד באור הרך, מסתכל לי דרכך עליי וכל כך אוהב. מגיעה במשלוחים של מהונגריה. בקיץ 44, בסביבות שבועות, מגיעים עיירה בשם חוסט בהונגריה. חנה מלכה בצלאל, חנה מלכה הייתה בת 39, עם 10 ילדיהם. אורי שעה 17-18, גניה, שהם קראו לה גינצ'ו, והייתה בת 13, זיסו ושיפרה יתומים בני 12, עמרם היה בן 10, גולדי בן 8, הרשי בן 6, נחום בן 3. כשאגדל ואהיה בן 20, אצא לראות את עולמנו המקסים, אתיישב בתוך ציפור עם מנוע, אתרומם ואמרי אל החלל גבוה, אעוף פשוט ואתנסה מעל עולם רחוק ויפה, אחלוף מעל נהרות וימים, אל
השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אח. אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אח. אתפעל מנהרות הפרת והנילוס, אראה את הפירמידות והספינקס במצרים העתיקה של איזיס האלה, אחלוף על פני מפלי הניאגרה, ואטבול בחום שמשה צורר של סהרה. הרחף מעל צוקי טיבט לוטי העננים, ומעל ארץ הקסם והמסתורין. אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אח. אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אח. וכשחלץ מהשרב, סליחה למען תדברי, סליחה למען תדברי. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו אכלתי. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו אכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. נפשי לאדוני משומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד והרבה עמו. מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי. כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח סעד וסופה.
יום אביב ריחות לילך בין חורבות העיר שלך, יום יפה לדור בנהר, בתוכי הלב נשבר. שם הייתה בינה ילדותך, אישה קטנה, אנשים שאיש לא מכיר, אין אפילו בית שיזכיר. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת? הנצח הוא רק אפר ועבר. לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? שנים וכלום עוד לא נמחק. קחי מי יהיה לך קר, כסף כיס, גביש סוכר. אם יהיו קשים הימים, תזכרי בי לפעמים. ואם זה עוד מסע נואש אל הצריף, אל המגרש, במסילת העיר הישנה, איש לא יחכה בתחנה. גדולת ימינך תדיר צרוע, קבל רינה עמך סגבנו, תארנו אנא בכוח גדולת ימינך תדיר צרוע, קבל רינת עמך סגבנו, תארנו לגיבור דורשי ייחודך, כבבה שורם רחם תארם, רחמי צדקתך תמיד רומם, חסין קדוש, חסין קדוש ברוב טובך נהל עדיך, יחיד גאה למכבד זוכר קדושתך, שבתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלו אנא בכוח גדולת ימינך תדיר צרוע, קבל רינה. אותם ודאי פגש אותם כשהם מביטים על אבני מדרכה מעופשים, גוועים ברעב או בקור, או שמא פגש בהם כשהם מביטים
ברצפתו הקפואה של תא הגז, שטופת שתל וצואה. הם לא זכו אפילו ל30 שניות של אבלות, לא לתכריכים, לא ללוויה, לא לקבורה. אין מי שיאמר עליהם קדיש, וגם אם היה, הוא לא היה יודע מתי. אני מבקש להאמין שבעומדנו כאן היום, משלחת NDS לפולין, עם הבא הראשי של ורשה, מסירים את הלוט מעל האנדרטה הזו לזכרם. אנו מבצעים תיקון קטן, מעשה סמלי של חסד לזכרם. לרגע קט, עוטפים אותם בתכריכים, עושים אחריהם בלוויה ומתאבלים עליהם. לרגע קט, מאפשרים להם הצצה לעצמאות ועוצמה יהודית בארץ המובטחת. לרגע קט, מעניקים להם כבוד אחרון שלא זכו לו במותם. לרגע קט, זוכרים. אין זו אנדרטה, כי היא מצבה, מצבתם. הרב סולובייצ'יק אמר כי האדם נברא בתור שליח. את העובדה שמישהו חי בזמן מסוים, בתקופה מיוחדת ובמקום מוגדר, ולא נולד בתקופה אחרת ובנסיבות אחרות, נוכל להבין אך ורק אם נקבל את עצם הרעיון בדבר שליחותו של האדם.